מה, אני הולך ליפול, רוני? לא הבנתי. איפה אני נופל? פה? אוי ואבוי. נו. אוי ואבוי. לא נראה לי שאני אצליח. אוי ואבוי. אומייגאד. אומייגאד. עוד פעם אני לא רוצה. יאללה. תסתכל ישר. תסתכל ישר. הופה. אהה. טוב, אני אנסה שוב, יאללה. אומייגאד, זה מפחיד, אחי. כן, כן, יצאתי מהמסלול. אוי. בטח. איזה עלייה? מה פתאום? הילוך קשה יותר. הופה, יפה, עתקת בזמן. אם היית לוקח את הימינה יותר, נו. היית עובר בקלות, עולה והייתי דוחף אותך למעלה. לא אחי, not today. פה זה מלחמה רק על דבר אחד, משקל גוף אחורה. מי שמעביר מספיק משקל גוף אחורה ויכול לייצר כוח, נו. עובר את העלייה הזאת בקלות, אני לא מדורדר את זה. אוקיי. לא לבוא בהילוך שאתה מסובב יותר מדי את הפרייר. לא על הילוך קטן? לבוא בהילוך טיפה יותר קשה ממה שהיית בו, ואז אתה מגיע לסלע, אתה עובר הכל. יש לך מספיק אחיזה, משקל הגוף שלך הולך אחורה בגלל שאתה עומד. אתה מנסה אותו שנמשיך. אני רוצה לנסות. טוב, למטה זה קדימה? אני מאבטח אותך, אל תדע. משקל גוף אחורה כשאתה הולך. הימני. אתה צריך לקחת ממך.
לא, רוני, אני לא יכול, אחי. לא יעבוד, לא יעבוד. לא, פעם הבאה. פעם הבאה. בראבו. אין מספיק ביטחון עדיין. אתה מכיר את בראבוס? לא, מה הם עושים שם? כמו היה לי בראבוס, שלנו, זה.